טלי גיל, אתם מכירים טלי גיל מהבית האדום? אתם זוכרים את האיש הזה? אני הייתי בן 18 כשהתחלתי להופיע אצלו. וסבים, זה היה הזפה של שלה, של שנות ה-80 וה-90. אין לי, בוא רגע, אני מניח שחברים רוצים לראות אותך מזמן, לא ראינו אותך. אלי שר, מהלב, יש לו איזה משהו שמנוע כזה. לא שרתי שבוע. תיקו את האור, בוא נעשה מסיבה! קדימה, קצת, תתן לאנשים להיות במסיבה, יפו לי. אם גם ראשינו שר. כעבור על
אבל יש לי שירי על יריח סכנה לסיום שלי, תנו לשמש לעלות. אבל הנה באו הימים האלה. תשמע, פעם השיר הזה היה מאוד פופולרי. אני רוצה להגיד לכם, כמה פופולרי השיר הזה. לפני 10 שנים, או יותר מ10 שנים, עשו מצעד. מצעד שירי להקות הצבאיות, ואז שיר השלום זכה מקום ראשון. אתם זוכרים את זה? לפני שנה, פחות משנה, היה שוב מצעד כזה של להקות צבאיות. מה זכה במקום הראשון? 50. לא, מה זכה במקום הראשון? גבעת התחמושת. למה? עיתות מלחמה. אנחנו לא רוצים מלחמה, די. אוקיי, אולי... סבענו ממלחמות.
כל עם ישראל יראה את הצילומים האלה, ולא של הצעקות והקללות, מניאקים שלו, תראה איזה עם נהדר, משה, זה הכל בזכותך.